350,000 מילואימניקים חוו את הרגע הזה ביום שמחת תורה. ואני אומר לכם את התחושה שאני חוויתי באותו רגע, זאת הייתה התחושה שאני יוצא מהדלת ואני לא יודע אם אני חוזר. וכל ה-350,000 מילואימניקים האלה הניחו הכל בצד. לקחו את הדברים הכי יקרים להם, שזה המשפחה, זה הילדים, סביבה שלהם, זה כל מה שחשוב להם, הם לקחו את הכל, שמו אותו בצד. 350,000 אזרחים במדינת ישראל. צריך להבין את המספרים המטורפים האלה. זה היה כמו בוקס. כשאני יוצא על כביש אחד לכיוון הימ"חים שלנו, אני מסתכל למינים ולשמאל ואני רואה מימיני את החילוני, ומשמאלי את השמאלני, ובקדימה אני רואה עוד אחד עם חולצה לבנה. ברגע אחד, כל מה שקדם לשמחת תורה, כאילו נפרס המסך ונעלם. כמו אריה שואג שמתעורר משנתו, כל הלוחמים ידעו בדיוק מה עליהם לעשות. לקחו את הרגליים, תפסו את הציוד בשביל דבר אחד, הכבוד ועל העם שלנו, אהבת החיים והאחים.